לכבוד חג השבועות, מזכר מילים על היום המיוחד הזה. זה באמת יום מיוחד. הרמב"ן אומר בפרשת אמור, שאנחנו כמו בספירת העומר כל ימי השבועות, עד שמגיעים לחג השבועות. הוא לא אומר זה על ספרת המלאכים, הוא אומר אחרי כן. יום השבועות. אנחנו קוראים ליום הזה יום השבועות, יום הביקורים, וזמן מתן תורתנו. יש עוד כמה, אלו שמות העיקרים היסודיים. אפשר באמת להסתכל ולחלק את חג השבועות לשלושה הדברים, שלושת השמות האלה. זה יום אחד בסך הכל, בסך החגים אנחנו גילים שבוע, יום אחד של חג. ונהגו להיות כולם ערים, או רובם, כמו שהמשנה ברורה אומר, רובם להיות ערים. אם לא היו ערים או מוסיפים, אז מה היה, מה היום, היום, יומיים? זה היה כמו עוד שבת. אז נהגו לתת לזה אופי מיוחד. אבל אפשר באמת להקביל את השמות האלה למה שקורה לנו ביום. קודם כל, חג שבועות. חג שבועות בא לבטא שאנחנו ממשיכים את עבודת ספירת העומר. עבודת ספירת העומר, עבדנו להכין את עצמנו, עבודת תיקון המידות, עבודת לימוד התורה. עבדנו ועבדנו ועבדנו, אז ממשיכים את זה בלילה שבועות, את העבודה. לשבת בפועל, לשבת ללמוד ולשמוח בתורה, להקיף את כללות המצוות. הרב זצ"ל היה נוהג לומר, ללמוד ספר המצוות. ככה בישיבות תמיד לומדים, בעיקר גמרא. אנחנו זוכרים את הרב אלישע וישליצקי מגיע לפה, הוא היה תמיד רגיל לתת שיעורים בשבועות. מה היה עושה? לומד גמרא כל הלילה. שיעורים על שבועות היה נותן אחריכם. מגיעים פה כולם ולומדים, והרעש גדול, והלימוד מצוין. כל אחד במה שלומד, מה שהוא רוצה לכוון, להתחבר לקדושת התורה. אבל כל פנים זה מבטא חג שבועות. שבועות כלומר המשך של ספירת העומר, עבודת התורה. מגיע הבוקר, כמובן, זה מהפסגות של הזה, תפילת שחרית. זמן מתן תורתנו, כפשוטו, מתן תורה ניתן בבוקר. ואז פסגת החג, פסגת התפילה הזו, הוא קריאה בתורה, שקוראים, קוראים גם, גם נוסח אשכנז, טעם עליון, את עשרת הדיברות, הקדמות מילין עם הניגון המיוחד שלו. אז זה זמן מתן תורתנו. ההתאמצות המיוחדת בתפילת מוסף ובקדושת כתר של מוסף, שאז מעריצים את הקדוש ברוך הוא ומשמע ישראל שגומר את כל עבודת ספירת העומר. ואחרי כן, קוראים את התפילה, יום הביקורים. יום הביקורים, ככה הוא מופיע בחומש הפקודים, אז זה נקרא יום הביקורים. יום טוב. תורה, לא כותבת את זה שבע שמתן תורה, או ביחס ספירת העומר. יום הביקורים, יום עצמי. אחרי שעבדנו את כל הדברים האלה קיבלנו, אז מגיעים למעלה העצמית שנקראת יום הביקורים. שאנחנו מלאים כפרי יפה ושלם, שראוי לתן ולאתר אותו, באתר את הביקורים. ביום הזה, אז הולכים ושמחים שמחת יום טוב. חז"ל אומרים שגם כולי עלמא מודים שבעצרת באין ענה מלחם, גמרא במסכת פסחים ס"ח, כולם מודים שצריך ביום הזה להתבקר, לשמוח בשמחת יום טוב, לאכול סעודה, ובזה מראים את השלמות הגדולה של חג השבועות.